קודמת אנחנו דיברנו על המחלוקת ראשונים בעניין אם מברכים המוציא או לא, אם זה נקרא הפסק או לא נקרא הפסק. ורוב הראשונים עשו שזה נקרא הפסק, כיוון שלהיות מפסיק את סעודתו, הוא צריך חל עליו חיוב כיבוש, ובזמן הכיבוש הוא לא יכול לאכול, אז כאילו יש כאן איזה הפסק, ויש כאן הפסק, לכן הוא חייב לברך מוסר. אבל המור יקשה על זה שאם יש הפסק, אז כבר צריך לברך ברכת המזון גם. כן? כי לא מצאנו שיהיה הפסק בלי חיוב של ברכת המזון. והרבן דחה אותו, ואמר שלא, מצאנו, יש גמרא מפורשת במסכת חולין, ששם מבואר שהשמש, כל פעם יש לו עסק הדעת, אז הוא צריך לבר... לא בטוח שיתנו לו עוד לאכול, אז הוא צריך לברך על כל כוס וכוס, ועל כל פרוסה ופרוסה, הוא צריך לברך, ולא כתוב שהוא צריך לברך ברכה. אז אנחנו דיברנו שהחילוק הוא כך, ששם הוא לא גמר את סביבתו, השמש לא גמר את סביבתו. כן? זה לא שכאילו שתה כוס וגמר את סביבתו. אחרי זה שתה עוד כוס וגמר את סביבתו. הוא לא גמר את סביבתו, הוא עדיין רוצה להמשיך לאכול. רק להיות בכל כוס וכוס, הוא לא יודע שיתנו לו, אז הוא לא יכול מראש לברך על כל הכוסות האלה, כי הוא לא יודע שהם יתנו לו אותם. היות והוא לא יודע שיתנו לו אותם, הן לא מצויות, הן לא מצויות, אז הוא לא יכול לברך עליהן. אבל זה לא נקרא שהוא הפסיק את סעודתו. מה שאין כן, במקום שיש הפסק סעודה. זאת אומרת, הוא כאילו גמר את סעודתו. בגלל שהוא גמר את סעודתו, לכן זה נקרא הסך הדעת, ולכן הוא צריך לברך על המאכל הבא. שמה חלב חיוב ברכת המזון. כן, ככה יסבור בעל המור. והאמת היא, מי שיסתכל ברמב"ן לפנים, יראה, זה בעזרת השם, מספיק, נדבר על זה. יש, השאלה היא, הסוגיה הזאת שאומרת, יש מחלוקת בסוגיה, אם אנשים עוזבים את המקום, הם צריכים לברר את ברכת המזון, ואחרי זה, כשהם חוזרים לברך עוד פעם, מוצאי, למה צריכים לברר את ברכת המזון? יש לזה שני הסברים בראשון. יש הסבר אחד בראשון. בגלל שברכת המזון צריכה להיות צמודה לסיום המזון. ברגע שגמרת לאכול, חווה אליך הכי ברכת ברכת המזון. עכשיו נניח אתה הלכת ולא בירכת בו. עכשיו אתה חוזר. אתה מתכונן להתחיל סעודה חדשה? אז לכאורה, מה אתה מברך ברכת המזון? התשובה היא לא, זה לא קשור. על מה שאכלת קודם, התחייבת לברך ברכת המזון? ומה שהתחייבת, זה צריך להיות צמוד לאכילה הקודמת. אתה צריך לברך ברכת המזון? מה שאתה רוצה עכשיו להתחיל לך, זה משהו חדש. אבל יש חישובים שהבינו לא ככה. שהם הבינו שמה שסורר את ברכת המזון זה רק בגלל חשש בעלמא. שישכחו לברך או שיקח יותר מדי זמן. אבל מצד החלות חיוב ברכת המזון, אם הם רוצים לאכול, אז אין עליהם חיוב לברך ברכת המזון על העבר. כן? אין חיוב כזה. אז לכאורה זה גם תלוי כאן. אם אנחנו מסבירים שיש כאן הפסק, ובגלל ההפסק הוא חייב לברך עוד פעם המוציא כשהוא יתחיל בסעודה, כי נאסר עליו לאכול. אז אם כך, באותה סיבה גם צריך לדבר על ברכת המזון. אם ההפסק מספיק חשוב כדי שיגרום שהוא מתחיל לאכול מחדש, הוא צריך לברך המוציא, אז אם כן זה צריך גם באותה מידה גם לגרום ברכת המזון. זה הטענה של בעל המור. והחולקים סוברים שהפסק זה סיבה לחייב ברכה ראשונה, כי הברכה הראשונה נגמרה, אבל זה לא סיבה לחייב ברכת המזון. כי ברכת המזון אדם מברך רק כשנגמרה סעודתו. ופה היות ועדיין לא נגמרה סעודתו, אז ממילא הוא יכול עדיין לסמוך על לברך את ברכת המזון בסוף. זה המחלוקת שיש. יש פה עוד כמה מחלוקות שניכנס אליהן בתוך, אבל זה בינתיים נשאיר את זה.
אם כן יוצא, שלמה צריך לברר את ברכת המוציא? בגלל שעכשיו נוצר הפסק בסעודה שלו. זה לא נקרא הסך הדת, הוא לא מסיח לדת ומברכות, אבל זה נקרא הפסק. וההפסק הזה גורם שברכת המוציא שלו לא יכולה להתייחס על ה... על ה... על ההמשך, על ה... על השלב הבא, על ה... מה שיבוא אחר כך. זה פחות או יותר הנקודת המחלוקת. יש פה שאלה שברמב״ם ובשורית לא מפורשים, אבל הראשונים אמרו כדבר פשוט, שבורא פרי הגפן הוא לא מברך. הוא תעושה קידוש בלי לברר בורא פרי הגפן. למה הוא לא מברר בורא פרי הגפן? כי הוא לא השיח דעתו מהשתייה. הוא שתה יין קודם, הוא עכשיו ממשיך לשתות יין. הוא לא השיח דעתו מהשתייה, הוא קבע את עצמו על שתיית יין. אם כן, לכן הוא לא מברך בורא פרי הגפן. אבל אז נשאלת השאלה, למה לגבי המוציא, אתה אומר שזה נקרא הפסק, ולגבי בורא פרי הגפן זה לא נקרא הפסק. אז הראש מדבר על זה, כן? כי הראש אומר חילוק. הראש אומר חילוק. ונראה לי, זה לא קשה, זה הקטע האחרון בסימן ב. ודאי, האיסור אכילה גורם מקידוש, דה בהפסק, להצריך המוציא. אבל בורא פרי הגפן, שהוא קודם הקידוש, בשביל איסור השתייה לא היה בהפסק. זאת אומרת, ברכת בורא פרי הגפן, הוא הרי צריך לברך בזמן שעוד מותר לו לשתות. כשהוא יעשה קידוש, יהיה אסור לו לאכול. יהיה אסור לו לאכול. ולכן הוא צריך לברך למוציא עוד פעם. אבל בזמן שהוא יברך בורא פרי הגפן, מותר לו לשתות. כן? אז אם כן, אז אם כן, אז לכן זה לא נקרא הפסק. אז יש פה מצב אבסורד. עכשיו, תראו. אני מסביר לכם דברים שבעצם כדי להבין אותם טוב, צריכים לראות את הסוגיות לכמם. אני כבר עכשיו אגיד לכם את הסוגיה המרכזית שצריך לראות אותה. אני לא יודע אם נספיק לראות אותה או לא נספיק לראות אותה, אבל אני כבר אגיד לכם את הסוגיה המרכזית, שהיא בעצם סוגיה מרכזית בהלכות ברכות. זה הסוגיה לכמם, בריף, בדפי הריף, אצלי זה מופיע בדף כ"ד. הגמרא לקמן שואלת שאלה תמימה. איך מותר לשתות 4 כוסות בליל הסדר? הרי יש חז"ל שלשתות זוגס זה סכנה. אז יש לזה 2 תירוצים בגמרא. תירוץ אחד, הגמרא מתרצת שזה בגלל המצווה. ותירוץ שני, הגמרא מתרצת שבגלל שכל כוס זה מצווה בפני עצמו. אומר הריף, שהיות בכל כוס זה מצווה בפני עצמה, לכן על כל כוס מברכים בורא פרי הגפן בפני עצמו. זאת אומרת, הריף מחדש חידוש, שאם אדם שותה 4 כוסות, אחת אחרי השנייה, לא ממש אחת אחרי השנייה, זאת אומרת, נפסק, אבל באותה סעודה הוא מתכוון לאכול, לשתות 4 כוסות. אז מצד הלכות, הפסק בברכות, היה צריך לברר בורא פרי הגפן על הכוס הראשונה, ובזה לפתור את כל 4 כוסות. הכוס של ברכת המזון זה בעיה, כי ברכת המזון לכל הדעות זה נקרא הפסק, אז הוא צריך לברר גם על הכוס השלישית.
אז הוא צריך לברך על הכוס הראשונה ועל הכוס השלישית. כך היה צריך להיות. אומר הריף, לא. להיות בכל כוס היא מצווה בפני עצמה, לכן מברכים על כל כוס בפני עצמה. והוא מוסיף. אני קורא בריף, הועיל בכל אחד ואחד מצווה בפני עצמו, ובכין לבורא פרידה ונקול כס וכס. ומסי אלהי סבורה, מעד אתנן, שחט 100 חיות במקום אחד, כיסוי אחד לכולם. 100 עופות במקום אחד, כיסוי אחד לכולם. יהודה אומר, שחט חיה יחסה ואחר כך ישחוט האור. ואמרין עליו, מודה רבי יהודה עניין ברכה, שאין מברך אלא ברכה אחת. ואז שואלת הגמרא, למה? אמר לרבינה לרב אחא, ברי דרובה, ואמרי לרב אחא, ברי דרבה לרב אשי, מה ישנה מדי רב ברונה ורב חנן, תלמידי דרב, דהב יתווה בסודתה, וקיה לרב יבא סבע. ואמרו להבלן וניבריך, ועדר אמרו, אבי נשתה. אמר לו רבי יבא סבא, אך ימר רב, כיוון דמרית אוהב ונדריך, איצר למישתו חמרה. והדרולי, אך יאשתר. זאת אומרת, מה פירוש? הם תכננו לברך. ואז פתאום החליטו, לא, אנחנו צריכים לשתות. אמר להם רבי ואיות, ואתם תכננתם לברך, אז אסור לכם לשתות. התחל עליכם חיוב ברכת המזון. עכשיו, אם אתם תשתו, אתם חייבים לברך. כי כבר הסחתם דעתכם משתייה. אז מה ההבדל בין אדם ששוחט 100 עופות, עכשיו הוא רוצה לשחוט חיות, חל עליו חיוב לחסות את העופות, הוא מפסיק לשחוט, הוא מתחיל עכשיו לחסות, אז למה כשהוא יתחיל לשחוט מחדש, הוא לא צריך לברך עוד פעם? אומרת הגמרא, לא. אתה משתה וברוכי בעד הדה, לא אפשר. אך אפשר לשחט בחד היד או מיסה בחד היד. שמינן השתא, כיוון דליין ברכת המזון, כיוון דלא אפשר למישתי וברוכי בעדי הדדי, הווה הפסקה. אחד מסיק לברכת המזון, צריך לעזור לברך. החינמי, כיוון דלא אפשר למיקרי ומישתי בעדי הדדי, צריך לעזור לברך, בתר דגמר הגדה ובתר דגמר הליל הבורא פרגפן, וסברה מעל יהוא ואחי מבאי למיק. אומר הריף, כמו שראינו שמה, שהסיבה שלא צריך לברך עוד פעם על השחיטה, כי הוא יכול לחסות ולשחוט בבת אחת. אם כן, אין כאן הפסק. אם כן, אין כאן הפסק. אבל פה בליל הסדר, הוא לא יכול לברך, לשתות ולאכול ולומר את ההגדה ביחד. למה לא? לא יודע. אבל כך כתוב, שאי אפשר. כן? ואי אפשר, בוודאי שאי אפשר לומר הלל ולשתות באותו זמן. אז היות ואי אפשר לאכול באמצע הגדה, ואי אפשר לשתות באמצע הלב. אם כן, זה הפסק? היות וזה הפסק, אז צריך לברך עוד פעם. ככה אומר הריף. אבל לכאורה הריף סותר את עצמו. הרי בהתחלה הוא אמר סיבה אחרת. הוא אמר בגלל שכל אחד זה מצווה בפני עצמה. ואחר כך הוא אמר סיבה אחרת. בגלל ש ש ש ש שהוא אסור להפסיק באמצע. התשובה היא כי צריך את שניהם. למשל, אדם שבאמצע האוכל פתאום הוא נזכר שהוא לא יתפלל מנחה. באמצע האוכל הוא נזכר שהוא לא יתפלל מנחה. הוא קם, נעמד, מתפלל מנחה. האם הוא יצטרך לברך עכשיו עוד פעם על האוכל? לכאורה, לפי הסברה של הריף, כן? הרי כמו שבהגדה, אמרנו שבגלל שהוא לא יכול לאכול ולומר את ההגדה בו זמנית, לכן הוא צריך לברך עוד פעם, אז אותו דבר, אדם לא יכול להתפלל ולאכול בו זמנית, אז הוא יצטרך להגיד את לברך עוד פעם. כל הראשונים אומרים לא, זה לא דומה. מה החילוק? החילוק הוא כך. כשאדם מברך, שותה כוס יין,
עכשיו הוא מחליט לברך. אז הוא לא רק שבזמן שהוא מברך, יהיה אסור לו לשתות יין, ולכן ההחלטה לברך היא הפסקה. אלא הברכה היא סיום. אתה אוכל, אתה מברך, זה סיום. סיימת, עכשיו אתה מתחיל משהו חדש. אבל אם היה מותר לשתות ולברך ביחד, אם כן זה לא נקרא סיום. אז לא היית צריך לברך עוד פעם. אבל היות ואי אפשר לשתות ולברך ביחד, לכן זה נקרא סיום. זאת אומרת, העובדה שאתה עכשיו מתפלל, ובזמן התפילה אסור לך לאכול, זה לא יוצר הפסק. זה לא יוצר הפסק. כי אתה באמצע סעודה, ועכשיו רגע אחד אתה עושה, אתה עוסק בנושא שגורם לך שאי אפשר להתפלל, שאי אפשר לאכול. זה לא נקרא הפסק. זה לא נקרא הפסק. מתי זה נקרא הפסק? מתי זה נקרא הפסק? כשאתה עוסק במשהו חדש. אתה מפסיק ומתחיל משהו חדש. אבל אם אתה יכול, באותו זמן שאתה עושה את המשהו החדש, להמשיך לאכול, כי זה לא נקרא משהו חדש. לכן צריך את הצירוף של שתי הסברות ביחד. צריך את הסברה, זאת אומרת, אם ארבע כוסות היה דבר אחד, המשך אחד, אז נכון שאסור לאכול בזמן אמירת ההגדה, ואסור לאכול בזמן אמירת הלל, גם בזמן שאתה אומר אשר יצא באמצע ההגדה אסור לאכול. אבל זה לא היה מפסיק, זה היה שלב של אונס, שאתה לא יכול לאכול עכשיו. אבל זה לא היה נקרא הפסק. ההפסק הוא בגלל שיש פה ארבע דברים נפרדים. והיות ובצירוף עם זה, בצירוף עם זה, אסור לך לשתות באמצע, זה יוצר את זה להפסק. הצירוף של שני הדברים ביחד יוצר את ההפסק. מה שאסור לך לאכול, שאז אתה כאילו מפסיק, וגם שאתה מפסיק. איסור אכילה, זאת אומרת, בשחיטה זה לא נקרא שאתה מפסיק לשחוט, כי מותר לך לשחוט ולחסות בו זמנית, אם כן לא הפסקת. אבל אם היה אסור לשחוט ולחסות בו זמנית, אם כן ברגע שאתה מחסה, הפסקת את השחיטה, זה היה נקרא הפסק גמור לכל דבר. אז צריך את הצירוף של שני הדברים ביחד. לפי זה, אפשר להבין את החילוק. נכון שבזמן שאני אומר קידוש, אני לא יכול לשתות יין, אז לכל זה צריך להיות הפסק של ברכת בורא פרי הגפן. אבל ברכת בורא פרי הגפן, היא לא חלה אחרי הקידוש, היא חלה לפני הקידוש. לגבי המוציא, היות ו... למה אני פורס מפה ומקדש? כי ברגע שהגיע ליל שבת, חל עליי חיוב קידוש, והחיוב קידוש אוסר עליי לאכול לפני שאני אעשה קידוש. ובו זמנית לקדש ולאכול, אי אפשר. אם כן יש כאן הפסק. אם כן יש כאן הפסק. אבל לגבי ברכת בורא פרי הגפן אין הפסק. כי מה, אני אברך עכשיו בורא פרי הגפן? הרי מותר לי לשתות. למה שאני אברך בורא פרי הגפן? מותר לי לשתות עכשיו, איך אני אברך? אלא מה, אחרי הקידוש? באותו רגע שהקביעה של שתיית היין הייתה לפני הקידוש, העובדה שהקידוש הוא, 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 הוא אסור לשתות בזמן הקידוש, זה כמו שאני מברך אשר יצא, זה כמו שאני מתפלל מעריב, זה כמו כל דבר אחר. זה לא יוצר את זה. זה מובן מה שאמרנו? כמו איזה מובן? כן, זה מובן. מובן, בסדר. כן, אז אני רק מציין את כל הדברים האלה שכדאי מאוד לעיין בהם ולעבור אותם, כי הם יסודות חשובים מאוד, והם בעצם, כמעט כל הלכות ברכות תמונים בדבר הזה. כן, אני הקדמתי את המאוחר, כי רציתי שנתת לכם מושגים, אבל כדאי, זה בעצם העבודה שצריכים לעבוד, לעבור שם על הראשונים, לעבור על המלחמס בנחת, לעבור על הרמב"ן בנחת, פשוט לראות את הדברים האלה, שם זה החומר, זה ה... הנושא, וזה ממש, צריך להחזיק ראש שם, כי זה הרבה מאוד סוגיות.
אני רוצה עכשיו לסתות קצת, לדבר על משהו קצת אחר, שלדעתי מלא סתירות, ואני רוצה לשאול את השאלה הזו. יש הלכה, כשעושים קידוש, מברכים בורא פרי הגפן. מברכים בורא פרי הגפן, מברכים ברכת הקידוש, וזהו, זה קידוש. כשאוכלים מצה בליל הסדר, אז גם מברכים שתי ברכות על אכילת מצה, ומוציא לכם מעט, מוציא לכם מעט על אכילת מצה. אני רוצה לשאול שאלה, למה מברכים בורא פרי הגפן כשעושים קידוש? למה מברכים בורא פרי הגפן כשעושים קידוש? תגידו לי כולם, פשוט מאוד, כי שותים מן היין. כן? שותים מן היין. אם שותים מן היין, צריך לברך, אם אפשר לשתות בברכה. אז אני אשאל שאלה, למה שותים מן היין? כתוב, המקדש צריך שיטון, הברך צריך שיטה. למה? למה? למה צריך לטעום? ואם לא צריך לטעום, אז לא צריך לעשות קידוש? אז לא צריך לעשות בורא פרי הגפן? זאת היא השאלה שאני שואל. ויש פה, יש פה איזשהו מעגל מסוים. ואני מאוד, מאוד, אין לי בזה משנה ברורה עדיין, אבל יש לי הרבה מאוד ספקות. כי בגאונים למשל משמע שבקידוש יש עניין שכל אלה שיוצאים ידי חובת הקידוש יתאמו. יש כתוב שם שאם טעם אחד מהם יצא, אבל משמע קצת שיש חיוב שכולם יתאמו. ואני היה לספק, אם כל העניין שצריכים לטעום כדי שברכת בורא פרי הגפן לא תהיה לבטלה, אז מה זה משנה מי טועם, מי שותה? מה זה משנה? צריך לשתות, כי אחרת ברכת בורא פרי הגפן הייתה לבטלה. אז חשבתי לעצמי, שאולי בקידוש, הדין לטעום לא נובע מהדין הזה של הברכה לא תהיה לבטלה, אלא זה נובע מחלק ממצוות הקידוש. היות והדין הזה של לקדש על היין, זה מדין כיבוד שבת ועונג שבת, זו הסיבה שאפשר לקדש גם על פת, כי זה קביעות עונג שבת, אז הטעימה של היין, של הקידוש, היא לא רק עניין שהברכה לא תהיה לבטלה, אלא היא גם כדי ש... זה חלק מהקידוש, שמצרפים את הברכה ואת הקידוש עם העונג שבת. ואז מובן שיש חיוב מיוחד לשתות מהיין בקידוש. ואז מובן, אולי גם עוד דבר, ולא מצאתי לזה מקור, שאולי הדין הזה שצריך לשתות מלא לוגמה, אולי זה נאמר רק בקידוש. זה לא נאמר בשאר כוס של ברכה. אולי בשאר כוס של ברכה אין את הדין הזה של מלא לוגמה. כי בשאר כוס של ברכה, מה ששתואמים, רק כדי שלא תהיה ברכה לבטלה. ברגע שתואמים משהו, זה כבר לא ברכה לבטלה. אבל בקידוש, ששם זה גם חלק מהעונג שבת, זאת אומרת, הקידוש צריך להיות מצורף לקראת על השבת עונג, אז אולי שם יש חיוב שתייה מיוחד, ושם אולי צריך להיות מלא לוגמה. אני אגיד לכם את האמת, הדבר הזה הפריע לי שנים. למה בחתונה לא שותים רוב כוס? זאת אומרת, בחופה, כשהרב מברך על על הקידושין, על הירוסין, אז הוא מברך על כוס של יין, ונותנים לחתן לטעום טיפה, ונותנים לכלה לטעום טיפה, ויש נוהגים גם שהרב שופך על עצמו טיפה כדי להשתה, גם הוא ידעם.
אף אחד לא מקפיד שיש שתיית רופוס. ואני לא מצאתי שום הסבר למה. לא מצאתי גם מבני, אני לא מצאתי גם מישהו שום דבר על זה. כן? עכשיו צריך לדעת שהשתיית כוס בחתונה זה לא, זה מופיע במסכת קלה, זה לא, זה מזמן התלמוד כבר, זה לא המצאה של ימים. כן? למה אין כאן? אבל לפי דרכי זה מיושב. הדין הזה של רוב כוס, זה הלכה רק בקידוש, זה לא נאמר בשם המקום. אם כי בשולחן ערוך לא כתוב ככה, לבית ברכת המזון תלומה, אני גם אומר את זה רוב כוס, ולא לוגמה ברוב כוס, אבל אני אשאל לך, אבל בגאונים, בראשונים זה לא כתוב. אז אפשר לחלק. אפשר לומר שאולי יש דין לחלק. אבל עדיין השאלה שלי, הדין הזה של לברך, ברכת בורא פרי הגפן על הכוס ושותים, למה צריך את זה? נרים את הכוס של יין, נעשה קידוש, לא נברר בורא פרי הגפן, לא נשתה. וסבבה. אגב, המנהג שנוהגים בישיבות, לברך ברכת המזון בסעודה שלישית על כוס, בלי לשתות מהכוס, זה מנהג שאין לו שום היגיון. אין כזה דבר, לקיים מצווה על כוס ולא לברך על הבורות והגפן ולא לשתות איתו. אין כזה דבר, אין כזה מושג, אין כזאת המצאה. זה מוטציה, זה דבר שלא היה ולא נברא. אין כזה מושג. אם מברכים על כוס, שותים אותו. אין כזה דבר לברך על כוס בלי לשתות. אין כזה מושג. אני, כשהייתי בישיבה והייתי עושה את זה, שמחתי קצת על זה שמאותו כוס של ברכת המזון יעשו ממנו גם הבדלה, אז בסוף ישתו אותו. כן? אבל אני לא הבנתי מעולם את ההיגיון שלא לברך על כוס ולא לשתות אותו. אני לא הבנתי את ההיגיון הזה. הרב, הרב. כן, אני שומע. אין בעיה בזה ששותים אחרי שקיעה? שהרי הוא לא נטל, הוא כבר ברך ברכת המזון. יכול להיות שיש בעיה, אני לא אמרתי שלא. אז אל תברך על הכוס. אין כזה מושג. אנחנו תכף נראה, למה לא עושים קידוש בליל יום כיפור? למה לא עושים קידוש? אז הגמרא שואלת. הגמרא בעירובין שואלת למה לא עושים, לא קידוש, למה לא מברכים שהחיינו על כוס בליל יום כיפור? הגמרא שואלת. הגמרא בדף עירובין, דף מם עמוד ב'. אומרת הגמרא, יום הכיפורים איך יביא? אם מברך עלי ושעתי, כיוון דאמר זמן, קיבלי עלי. אז הוא לא יכול, אז פה נהיה יום כיפר, הוא לא יכול לשתות. אני, כן. ליברוך עלי ולינחי, שיברך עליו, על הכוס, וישים אותו בצד, שלא ישתה אותו. המברך צריך שיתום. לית ולינוקה, לית ולכת הקרבחת, דיל מהפלמיס. טוב. אז מה כתוב? אז כתוב פה ככה. הגמרא שואלת שיגידו ברכת שחיינו על הכוס. יש פה, הדין פה בגמרא קודם אם אומרים שחיינו על כוס או לא. אז אומרת הגמרא, ביום כיפר, למה לא? לא, מברכים שחיינו. כולנו זוכרים בכניסת היום, מברכים שחיינו על כניסת היום. למה לא מברכים על כוס? זאת אומרת, הגמרא, כי אין אפשרות. יברך וישתה, ברגע שהוא ברך, כבר נהיה יום כיפר. קיבל עליו יום כיפר. ופה כולם מסכימים, כי דיברנו על זה, שאפילו הרמב״ם שחולק על הדין של תוספת יום, גמישת היום, מודה שבתענית יום כיפר יש דין של תוספת. אז אי אפשר. ישתה ולא, יברך ולא, וישים את הכוס בצד, המברך צריך ש...
המברך צריך שיטו. אומר, אז עכשיו אני אקרא לא לפי הסדר. יש רשי, יש תוספות, יש ריטב"א. אני צילמתי את זה לעצמי כדי שיהיה קל לי. אומר התוספות, המברך צריך שיטו. פירוש, ואין לומר שלא יברך בורא פרי הגפן ולא יתום. שלא יברך ולא יתום. ואם כן, כוס מה מהני להם. מה פירוש? מה פירוש כוס מה מהני להם? אסור לשתות יין, אז אסור, אז גמרנו, אז לא אומר. התשובה היא, המושג לברך על הכוס. המושג לברך על הכוס. זאת אומרת, שאדם עושה קידוש על כוס של יין, אדם מברך ברכת המזון על כוס של יין, אדם עושה ברית מילה, אומר את הברכות על כוס של יין, הוא עושה, מקדש אישה שבע ברכות על כוס של יין. מה קורה כאן? מה קורה כאן? מה קורה כאן? הוא מחזיק כוס של יין ואומר קידוש, מה עבוד? הוא מחזיק כוס של יין ואומר ברכה, מה עבוד? מה עבוד לברך על היין? התשובה היא, כי ביין יש הלוכה של, שזה שירה, ולהודות לקדוש ברוך הוא, על יין זה כבוד, זה כבוד לברכה, זה שירה. החדלתי את תירושי המשמח אלוהים ואנשים. אם משמח אנשים אלוהים איך משמח, ניסוך היין. יש ניסוך היין, יש קידוש. כל המושג הזה שמברכים על יין זה וורד של שירה. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. לכן עושים את זה תמיד במצוות שמחה. כן, הקידושים, שבע ברכות, ברכת המזון, זמן של חג, כל זמן שיש בזה איזה עניין של שמחה, אנחנו רוצים להודות לקדוש ברוך הוא, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, מצרפים את זה עם כוס של יין, שזה דרך שירה. אז אומר התוספים, אז תחזיק את הכוס, מה צריך יותר מזה? זה שירה, לא יותר. אומר התוספים, אין דבר כזה. אם אני לא מברך על הכוס, אז אין פה שום שירה. שירה זה לברך על היין. להודות לקדוש ברוך הוא על היין. עכשיו אני אגיד לכם שני דברים שלכאורה סותרים. אבל שניהם אמת. בורא פרי הגפן לא מברכים על שתיית יין. בורא פרי הגפן מברכים על יין. זאת אומרת, אגב, גם בורא פרי עץ. אני אסביר מה אני מתכוון. אדם רוצה לאכול תפוח עץ. אומרים לו, אתה לא יכול לאכול תפוח עץ אם אתה לא מברך בורא פרי עץ. אז מה הפשט בזה? האם הברכת בורא פרי עץ זה איזה מתיר לאכול תפוח עץ? בלי, זה תשלום, זה תשלום מס, שאנחנו משלמים לקדוש ברוך הוא על התפוח עץ, כמו שאמא אומרת, תגיד בבקשה, אם אתה רוצה לקבל שוקולד. או הפשט הוא שאדם צריך בזמן שהוא נהנה מן העולם, להכיר בעובדה, שכל הנאה שיש בעולם באה מבורא עולם. אז בורא פרי העץ זה ברכת נהנים. אני נהנה מהעולם, אז לפני שאני נהנה מן העולם, אני צריך להודות לקדוש ברוך הוא על הנאה הזאת. זה לא תשלום מס. זה חיוב הודעה, כי אם אני נהנה מן העולם, בלי להודות לקדוש ברוך הוא על זה, אני כאילו גזלתי. אני השתמשתי בעולם
לא בצורה נכונה. מה נפקא מינה בהגדרה? נפקא מינה מאוד מעניינת, שאני לא יודע אם נצטרך ללמוד אותה, אבל אני רק אציין לכם איפה זה נמצא. כמובן יש רשב"ם שדן בשאלה עם ליבוי ברכות וכולה או חומרה. שם לגבי המחלוקת רבי יהודה לחכמים, אני רואה שפה זה, אני לא אמצא את זה עכשיו, אז יש את זה בברכות. בברכות דף קוף י"ב, בדף י"ב עמוד א', אז יש שם כתבי איגר שמפנה למערשה בפסחים קוף ב', ברשב"ם קוף ב', דף קוף ב' עמוד א', אצלנו, כן? הנושא הוא מה שהמערשה שואל שאלה. המערשה שואל, יש לנו כלל שסופק ברוכס לאקל. כל פעם שיש לנו ספק אם יש חיוב ברכה, אז מספק לא מברכים. שואל המערשה, את תהנה בברכת המצוות. בברכת המזון, בברכת הברכה האחרונה. אבל בברכה הראשונה, הרי זה סופק איסור. הרי אסור לאכול בלי ברכה. אז איך אתה יכול לאכול בלי לברך? כך שואל המערשה. לעניות דעתי, התשובה היא פשוטה. אין איסור לאכול בלי ברכה. יש חיוב לברך כשאוכלים. זה שתי עולמות. הברכה זה לא מתיר לאכול. זה לא שיש איזה איסור לאכול, כמו קדש. צריכים לבדות אותו על ידי ברכה. לא. יש חיוב לברך. למה יש חיוב לברך? כי מי שאוכל בלי ברכה הוא גזלן. הוא נועד שלא קיים, הוא גזלן. אז אם על פי דין עכשיו הוא פתור לברך כי הוא מסופק, אז הוא לא גזלן? הוא נועד קדים? יש עוד נפקא מינה. יש, אנחנו יודעים כולנו שיש מושג שנקרא ברכה לבטלה. מה זה ברכה לבטלה? ברכה שאומרים אותה בלי סיבה, סתם. עכשיו, מה קורה? יש מבואה בפוסקים, לא להלכה, אני אומר את זה תיאוריה, לא למעשה. שאדם שיגיד ברכה דרך שבח והודעה, זה לא נקרא ברכה לבטלה. ברכה לבטלה זה אדם שאומר ברכה סתם. הוא חושב שהוא חייב, הוא לא אומר. אז זה דרך זלזול. אבל אדם שאומר ברכה דרך שבח, אין בזה גם. אם כן, על כל פנים, מה זה ברכה? האם ברכה זה מתיר? או ברכה זה שבח לקדוש ברוך הוא? זה הודעה לקדוש ברוך הוא על הדבר שיש לנו. עכשיו, כשאני מברך את הקדוש ברוך הוא על יין, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, בורא את רגע אתם. אני מודה לקדוש ברוך הוא על יין. על מה אני מודה? אני מודה על זה שיש לי יין ואפשר לשתות אותו? או אני מודה שיש לי יין, היין הוא דבר מכובד, דבר חשוב. אפשר לשבח בו את הקודש בו, אפשר לומר עליו שירה. על מה אני אומר את הברכה? יש גמרא במסכת ברכות, ישנה הלכה, הלכה, שוב, צריכים ללמוד אותה יותר בעומק, עיון, אבל באופן עקרוני, זה לא מדויק כל כך, אבל כשאדם אוכל והוא מברך בהתחלה מויצי, אז הוא יכול אחרי זה לאכול כמעט חופשי. זאת אומרת, את הבשר, את הדגים, את הירקות, חוץ מלפתנים ועוגות ודברים מתיקה שהם לא חלק מסוגם, הוא יכול לאכול חופשי, בלי לברך. הכל נכלל בברכת המויצי בהתחלה ובברכת המזון בסוף. זה לא לגמרי מדויק, אבל לכאור. עכשיו, יש עוד הלכה, שמה הדין אם אדם שותה בתוך הסעודה? שוב, מה שאני אומר, הרבה פעמים כשאני מלמד, אז אני לא אומר בדיוק,
המסקנה או את ה... אני רק אומר את הדרך הפשוטה כדי להבין את הדברים. אדם שאוכל, בתוך כדי סעודתו, שותה מים, שותה מיץ, הכל הוא שותה כחלק מסעודתו, לא בגלל שמתחשק לו פתאום לעשות שתייה, אלא הוא שותה... כי כך אנשים אוכלים, הם שותים תוך כדי כך. אז רוב הפוסקים סוברים שלא מברכים על שתייה. אדם ששותה בתוך הסעודה לא מברך. חוץ מיין, על יין כתוב מפורש שאם אדם שותה יין בתוך הסעודה, אפילו שכוונתו רק לשרות את המאכל שבתוך מאה, הוא מברך. חוץ מגישים. אומרת הגמרא, אומר, אני קורא באיזה גמרא בברכות דף מ"א עמוד ב', שאלו את בן זומא, מפני מה אמרו דברים הבאים בתוך הסעודה אינם טעונים ברכה לא לפני ולא לאחריהם? אמר להם, הואיל ופק אותה. שאלת הגמרא, איך יין נמי נפטרי? פת, שאני יין דגורם ברכה לעצמי. אומר פה רש"י, בכמה מקומות הוא בא ומברכים עליו, אפילו שלא היו צריכים לשתייתו. על יין מברכים גם בלי צורך שתייה. אז לכן הוא לא נפטר בברכת הפת. כי יין זה דבר שמברכים עליו לא בגלל השתייה שלו, מברכים עליו בגלל החשיבות שלו. יוצא לפי הגישה הזאת, שכשאני מברך בורא פרי הגפן בקידוש, אני לא מברך על השתייה בכלל. אני מברך על זה שיש יין. יין שמח לבב אנוש, ושמח אלוהים ואנשים. שירה על היין. אני בכלל לא מברך על השתייה שלו. נו, אז למה אתה שותה אותו? אומר רש"י, בעירובים, אני קורא את הרש"י, אני העתקתי אותו, אבל אפשר לראות אותו בעירובים. אומר רש"י, לית ולינוקה לשתותו לאחר שיברך עליו, והי שיתאום בכמה, לאו דווקא מברך. דהו הדין, כי שתי אחרינה. דתמה, זאת אומרת, למה צריכים לשתות את היין? משום בגנאי הוא לכוס של ברכה שלא יהנה אדם ממנו לאלתר, שתהה ברכת היין בבורא פרי הגפן, שלא לצורך. הריטב"א כותב, כדי שלא תהיה ברכה לבטלה. אתה מברך בורא פרי הגפן, אף אחד לא שותה, זה ברכה לבטלה. רש"י לא משתמש בלשון ברכה לבטלה, זה גנאי. למה זה לא ברכה לבטלה? כי זה לא היה לבטלה. אתה עשית את זה בשביל לכבוד היום. אתה עשית את זה כחלק מקדושת היום. רצית לברך שהחיינו על הכוס. אדם שברך שהחיינו על הכוס, איך אפשר להגיד שהברכה היא לבטלה? אלא מה, אם כן, למה צריכים לשתות בכלל? התשובה היא, בכל זאת, זה לא מכובד שבירכו ולא נהנים מזה. זה לא מכובד שלא נהנו מזה. אגב, זה מסביר מנהג מאוד מוזר. יש מנהג שסומכים, ככה כתוב ברמו, שביום כיפר, או בתענית, כשעושים ברית, מברכים בורא פרי הגפן על הברית, ונותנים לתינוק לטעום. אני אומר, כדי שהברכה לבית ברכה בשום צורה שהיא. אי אפשר לברך בשום צורה שלי. אם אנחנו מבינים שזה גנאי להגיד שסוף סוף נתנו לתינוק, היה כאן איזה ענה.
אבל אם הרעיון הוא כדי שהברכה לא תהיה לבטלה, אין שום משמעות בזה שנותנים לך. שבאמת עיקר הברכה זה עניין של כבוד הברכה. כבוד הברכה. וסליחה, כבוד המעמד, כאילו עושים... ומה ששותים, זה כדי שסוף סוף יקחו על יין, אי אפשר לא לשתות. יצא מזה לכאורה. יצא דבר מעניין. אם אנחנו למשל לוקחים את ארבע כוסות של ליל הסדר, שאומר הריב והרמב״ם, שמברכים על כל כוס וכוס. למה מברכים על כל כוס וכוס? הרי לכאורה מצד הלכות נתקעת בורא פרגעתם. זאת אומרת, אסור לשתות בין הכוסות. אסור לשתות בין הכוסות. אבל תיאורטית, אם בן אדם היה באמצע האגדה, רוצה ככה לקחת לו איזה כוסית, ככה יין, ככה, לשתות, אז הוא לא היה צריך לבנות. מכיוון שהברכה של בורא פרי הגפן הראשון פותרת את כל מה שהוא ישתה. ומצד הלכוס נהני, מצד הלכוס ברכות הנהני, אם הוא היה, הוא לא צריך לברך עכשיו, אם הוא ישתה עוד יין. אז למה הוא צריך לברך על הכוס הבא? הכוס קובעת ברכה לעצמה. נהיה קביעות בפני עצמה. אם אנחנו מבינים שברכת בורא פרי הגפן זה כאילו, זה מצטרף למצווה, כאילו, איך אני עושה מצווה על היין? זה שאני לוקח כוס ומברך עליה בורא פרי הגפן, אז אני עושה צירוף בין המצווה ליין. האם אני סתם מחזיק את הכוס, זה חסר טעם. אז אפשר לשמוע את ההיגיון שצריך לברך על הכוס השנייה, אפילו שמצד הלכות הפסק, אני היה מותר לשתות בלי להפסיק. אבל בלי זה אי אפשר להבין. אבל אז קשה הפוך, אז למה פה לא צריך לברך על היין? בסוגיה בראש השונה יוצא שברכת בורא פרי הגפן זה ברכת נהנים פשוטה. שם הגמרא שואלת, יש הלכה שאדם לא יכול להוציא את חברו, בברכת הנהנים. כן? יש הלכה כזאת, שאדם לא יכול להוציא את חברו בברכת הנהנים. שואלת הגמרא, מה הדין בליל הסדר ובקידוש? כן? אומרת הגמרא, ברכת הלחם של מצה וברכת היין של קידוש היומה הוא. כיוון דחובה הוא מפיק, עוד דין מה ברכה לאו חובה היא. אומר רש"י, זה בכ"ט עמוד ב', אומר רש"י, שאין באות אלא לפי שאתה מברך צריך שיתאום, ואי אפשר ליהנות בלא ברכה. והנה מילות העניין, אי אפשר דולב אחד מנה לטעום. ביי ברכה, מיי. זאת אומרת, פה רש"י מסביר בדיוק הפוך, שהסיבה שצריכים לטעום, למה צריכים לברך בלא ברכה? כי חייבים לטעום. אז יש פה כאילו שתי גישות של סותרות. בעירובים יוצא, שמה שצריכים לברך על היין, זה כדי שזה יהיה נקרא שהוא עושה קידוש על היין. למה הוא צריך לטעום אחר כך? אי אפשר לברך בלי לטעום, כן? ופה יוצא בדיוק הפוך. באמת יש עליו חיוב לטעום. וממילא הוא צריך לברך. אז יש כאן כאילו שתי גישות. אני חושב, למצוא איזה נוסח ביניים שאפשר לשלוט עם שניהם. הדין של הברכה הוא דין שצריך לקבוע הנאה על היין. זאת אומרת, אדם שרוצה לעשות קידוש על היין, ברכת המזון על היין, זמן על היין, אירוסין על היין, שבע ברכות על היין, צריך ליצור איזה חיבור בין הפעולה שהוא עושה לבין היין. החיבור הזה נוצר על ידי שהוא עכשיו כאילו משתמש ביין. עכשיו, יש שני שימושים ביין.
יש שימוש ביין לשתות אותו, יש שימוש ביין בתור שיר, בתור משהו מכובד, בתור כבוד. אומר רש"י, אתה חייב לטעום מן היין, שאתה חייב לטעום מן היין. החיוב הזה לטעום מן היין, הוא כי אחרת אתה לא יוצר שום קישור בין היין לבין המצווה שאתה עושה. לכן אתה חייב לטעום מן היין, כדי ליצור את הקישור. ואחרי שאתה חייב לטעום מן היין, אתה חייב גם לברך. כשהגמרא בעירובין שואלת, שאולי נביא יין ולא נשתה, אז כאילו זה סותר את הגמרא בראש הנב, באמת סותר. כי יש פה רעיון שאפשר להביא יין בלי לשתות אותו. אומר רש"י בסדר, גם אם לא תשתה את היין, אבל הרי אם לא תברך על היין, ולא תעשה שום שימוש ביין, אז זה חסר משמעות לחלוטין מה שאתה הבאת את היין, כמו שאתה סופריד אומר. אתה צריך להביא את היין כדי להשתמש בו. איך משתמשים ביין? או על ידי ששותים אותו, או על ידי שמחזקים אותו, אבל משהו צריך לעשות, בלי שימוש ביין אין משמעות. לכן, בעירובין, כשהגמרא מעלה את האופציה שלא נשתה, נראה שאי אפשר, מה תעשה? תברך בלי לשתות? אתה מברך. כאילו אתה הבאת את היין, ואתה מברך, אבל לא נהנה ממנו. אז ברכה לבת על הישר, כי עשית את זה בשביל הקידוש. אבל זה לא כבוד ליין, זה לא כבוד לברכה שעושים דבר כזה. אצלנו בראש שנה אומר רש"י הפוך, שהיות יש עניין לטעום מהיין, בלי לטעום מן היין לא מקיימים את החשיבות של היין. ולכן, צריכים לברך כדי לטעום. ואולי זה דין מיוחד בקידוש. שלא בקידוש זה מתחיל לטעום. על כל פנים יש פה שילוב של שילומים. עכשיו אני שאלתי שאלה. אם כן, מועיל לעשות קידוש בלי לברך היד, ואמרנו שצריך לקבוע את השתייה עכשיו בזמן הקידוש. החילוק הוא ככה. מתי אנחנו אומרים שצריך לקבוע את השתייה ואת הקידוש? זה בזמן שאדם לא שותה יין עכשיו. הוא לא במצב של שתיית יין. היות והוא לא במצב של שתיית יין, אז הוא צריך להביא את היין ולברך עליו. אבל אם זה באמצע סעודה, ובסעודה הזאת הוא שותה יין, אם כן הוא כבר קבע את עצמו על היין, אז אין עליו חיוב לברך כדי לקבוע את עצמו על היין. לכן הוא יכול לסמוך על הברכה שהוא ברך בהתחלה, שהוא עדיין קבוע על היין, הוא יכול עכשיו לעשות קידוש, ולשתות את היין, כי הוא סומך על הברכה שהוא ברך בהתחלה. הנפקמין התהיה, שאדם, וזה מבואה בראש, כמעט מבואה, אדם שעשה ברכת בורא פרי גפן במקום אחר, עכשיו הוא בא לכאן באופן שזה לא נקרא שינוי מקום, שמותר לו להמשיך לשתות יין. הוא עושה קידוש בשביל אנשים אחרים, הוא יהיה חייב לברך בורא פרי הגפן. הוא לא יוכל לסמוך, כי הם לא יכולים לסמוך על זה שמותר לו לשתות יין בפעם הקודמת, כי עכשיו לא קובעים שתיית יין. בשבילהם הוא צריך לקבוע שתיית יין. ועכשיו להם אין קביעות על שתיית יין. מה שהוא יכול לשתות יין בגלל המשך ממקום אחר, זה לא יוצר קביעות שתיית יין פה, במקום הזה. ולכן, אם הוא, ככה יוצא מהראש, אם הוא פטור מברכת בורא פרי הגפן, הוא לא יכול לעשות קידוש לאחרים בלי לברך בשבילם בורא פרי הגפן, ושהם ישתו. זאת אומרת, הוא לא יכול לסמוך על זה שלא מותר לשתות את היין, הוא לא יכול לסמוך על זה שלא מותר לשתות את היין, ולכן הוא יהיה פטור מברכת בורא פרי הגפן. רק במקום שיש עכשיו קביעות על היין, במקום שיש קביעות על היין, אז הוא יכול לסמוך על זה ולשתות את היין. טוב, את הפרט הזה אני לא בטוח שזה היה מובן מספיק, אני בעזרת השם נברר את זה עוד פעם ביום שלישי, ואנחנו נתחיל בעזרת השם
את העניין של קידוש. סיידה? תודה רבה. זה בסדר? זה מובן? כן, כן, כן. בסדר, טוב, נעמוד בקשר.